על זיקוק משקעה רפואית לחומר? כן. גם כל מי שמעשן זקוק רפואי. כל מי שמעשן. לא בדיוק. את יודעת שבחלב אם של אם מניקה את התינוק יש קנבינואידים? והוא מקבל מזה סטלה? כן, זה מדעי מה שאני אומר. זה מדעי, את יכולה לבדוק את זה. אני כשאני מעשן וכל בן אדם שמעשן זה הגוף שלו מבקש. זה מאוד פשוט. וכל עוד הוא לא מזיק למישהו אחר, זה לא צריך להיות עסק של החוק. ואנחנו באים עם זה, אם החוק רוצה, שיעצור את כולנו ביחד. אני כבר, אני לא מפחד ממעצר. אם היה לי פה בנק, הייתי עכשיו דופק פה בשביל התמונה. אין לי, לצערי, אני חלק מהעניין של היובש, של החוק הזה, שיש יובש. אני שמעתי שבאילת המשטרה עובדת קשה נגד הקנאביס, ולכן אילת מפוצצת בנייס-גאי. ולכן אילת מפוצצת בנייס-גאי. זה גם התופעה לוואי של החוק הזה. המשטרה לוקחת חזק את העניין על הקנאביס, והנערים שמעשנים רגע, סבבה? סליחה. זה יוצא שנה לחג החירות, פסח, זה מעולה. חג החירות, יוצאים לחירות. אוקיי. זהו. המשטרה הייתה הראשונה שהתקנה בפייסבוק. איזה משטרה? של ישראל, העמוד הרשמי. כן? קיבלה עדכון רשמי, אני לא מתכוון לבקש אישור להפגנה הזאת, אבל אני מודיע למשטרה שצריך להיות. אתה הולך לעשות את זה בלתי, לא מובן. המשטרה תאשר לי להשן בנקים? לא. בכלל לא תאשר לך את ההפגנה. היא לא תאשר, לכן אני לא מבקש אישור. אתה יודע מה המשמעות של זה? שאני הולך לעשות משהו לא חוקי. בלי שום קשר לזה שלא חוקי כרגע. מה המשמעות של זה? נכון, החוק כרגע הוא מאוד לא מוסרי. בעלי. אני מזיק לאף אחד ובגלל שאני דואג לעצמי לבריאות. עדיין יש חוק, בסדר? גם אם החוק יגיד לך להרוג מרוקאים. זה החוק היום מעובד וכולם יודעים את זה. ואנחנו עושים די, מס. כולם יודעים את הטעות הזאת. כולם יודעים שאלכוהול וסיגריות ונייס-גאי, כשאילת מפוצצת בנייס-גאי, הורג. איפה אתם? אני מצפת במקור, עכשיו אני נווד, מאז שהמשטרה עצרה אותי, אז אני נווד, חסר בית, כי אני הקדשתי את חיי לזה. עד שיש לגליזציה, זאת העבודה היחידה שיש לי, והלגליזציה תגיע השנה. עכשיו באילת אתם מפרסמים את זה בעצם, לא לכנסת. רק לא לתלות על המשטרה, בסדר? תרשי את השם, זה ככה, אני אפרסם, אולי יבוא אליכם גם שוטרים. אני אשמח מאוד. יאללה, שבת שלום.